שלום לכם, אנחנו ורד ופיראס, רוצים להציג לכם היום את הפרויקט הגמר שלנו, שהוא רובוט הצלה וסיוע לאיתור נעדרים בתוך בניינים או במקומות מנהרות כאלה. הפרויקט שלנו מורכב משלוש תתי מערכות. תת מערכת ראשונה, ממשק המפעיל שהוא הג'ויסטיק שמורכב עליו שני פוטנציומטר ושני כפתורים וכפתור אי-סטופ. בעת החירום אני יכול לעצור את כל המערכת. ופוטנציומטר של המהירות המנוע וכפתור של הכיוון למנוע קדימה או אחורה, וגם זה הפוטנציומטר של הלחץ, קביעת הלחץ של השרוול הראשי. תת מערכת השנייה שהיא מורכבת מלובס, פילטר, מטביקרובקר, שני מקורות המתח, את ארבע רגולטורים שהם אחראים על קביעת הלחץ בתוך השרוולים, ואת המדחס האוויר ואת המנוע שאתם רואים פה, והמנוע שמורכב עליו את הסבול והטוף. זאת התת מערכת השנייה. את כל מה שאמרתי זאת תת מערכת השנייה. תת מערכת השלישית שהיא השרוול הראשי שמורכב עליו שלוש שרוולי היגוי, שלושה, אחד, שניים, שלוש מתחת, ומורכב עליו את המצלמה ומצלמה עם הלד. משחררים את המנוע ומפעילים את מדחס האוויר. ויכולים לראות איך המצלמה יוצאת. הנה פה רואים עכשיו שהשרוול התנפח ושרואים את הפנים של הנעדר, בסדר? והמסגרת, העיבוד תמונה שמה מסגרת על בני אדם באור יום. פה רואים בחושך עם הפנס שמורכב על הקצה איך הוא באמת מזהה אותו ושם עליו מסגרת. עכשיו רואים איך הטיה למעלה, אני מעושה הטיה מתפח השרוול הראשי. עכשיו סנטר ימינה, סנטר שמאלה,